נתנו בידי מקנה הגדודי לשמור על המקום, שלא ייכנס אף אחד, לא יהודי ולא נוכרי. ובשלב מסוים אני רואה שמביאים לכאן בערך 2,000 חיילי הלגיון הירדני. הביאו אותם, שמו אותם למעלה, וכולם נכנעו, הרימו את ידיהם. וראינו בעינינו איך מתקיים הפסוק, ורדפו מכם 50 ומאה מכם רבבה ירדופו. ראינו בעינינו איך הפסוק הזה מתקיים כאן. שני ניסים, נס החזרה בבית המקדש אחרי 2,000 שנה, בנס הניצחון שלא נראה דוגמתו אלפים בשנים. שנזכה גם הלאה בעזרת השם. אמן, אמן.